זהו הגלקסי פליפ 3 של חברת סמסונג, המתקפל החדש והמסקרן של גדולת יצרניות הסמארטפונים בעולם. שיחקנו איתו כמה שבועות ויש לנו מסקנות. בדיקה בדקה. מתחילים. טרנד המתקפלים כבר לא קוריוז, ולדגם הזה צריך להתייחס ברצינות. לפליפ 3 מנגנון משופר לקיפול המסך והמכשיר. וזה נראה ועובד לא רע בכלל, אפילו טוב. נכון שאי אפשר לפתוח אותו ביד אחת, אבל הקיפול עובד נהדר. קשה להעריך עדיין כמה זמן יחזיק מעמד המנגנון הזה. המסך בגודל 6.7 אינץ' מצוין, גם אמולד, גם 120 הרץ, נראה נהדר וחד בצורה מרשימה. המסך החיצוני יעיל ופרקטי, אם כי אני חושב שאפשר היה לעשות איתו קצת יותר. מעבד הסנאפ דרגון 888 של חברת קואלקום נותן עבודה מצוינת, והמכשיר מגיב מהר עם אנדרואיד 11 יציבה ומהירה. מעטפת התוכנה של סמסונג גם היא טובה ומהירה. מערך הצילום הוא לא מהטובים שמציעה סמסונג במכשיריה, והייתה חייבת לחתוך איזושהי פינה על מנת להגיע למחיר המצוין של המכשיר. אז היא חתכה במצלמות. זה לא שהן רעות, אבל זה תמיד מאכזב לדעת של החברה של המכשיר שלך, יש מצלמות טובות יותר במגירה. הפינה הנוספת שסמסונג חתכה היא הסוללה, וזה כבר פחות קשור למחיר של המכשיר, אלא לעיצוב ולמגבלות הטכניות של למקם סוללה גדולה במכשיר מתקפל. מי שעובד הרבה עם המכשיר יצטרך ליווי צמוד של אמצעי טעינה כבר משעות אחר הצהריים. מחיר המכשיר עומד על 3,500 שקלים בערך, וזה מחיר פשוט מצוין למכשיר כזה. מה כן? מנגנון קיפול מרשים, מסך מצוין, מסך חיצוני יעיל, ביצועי המכשיר טובים מאוד והמחיר מעולה. מה לא? מערך צילום בינוני, סוללה חלשה ועמידות המנגנון לא ברורה לטווח הארוך. בשורה התחתונה, מכשיר טוב מאוד שהוא כבר מזמן לא קונספט.